פעמים רבות אנחנו צריכים לפעול משהו בדיבור, לשכנע, למצוא חן. אומר רבנו, או להסביר איזה יסוד גדול, אומר רבנו, איך אדם, מה יעשה האדם כדי שדיבוריו יתקבלו? אומר יסוד מאוד גדול, לדבר בנחת. דיבור בנחת מתקבל אצל בני אדם. כאשר אדם אפילו אומר דבר אמיתי, נכון, צודק, טוען טענות צודקות, אבל הוא אומר את זה לא ביישוב הדעת, אומר את זה במתיחות או בכעס או בהקפדה או במהירות או בבהילות, הדברים לא מתקבלים על לב בני אדם. פירוש הדבר שלא תמיד הנושא של השיחה או של הדיבור הוא הקובע, אלא הדרך שבה אדם אומר. והרבנו אומר, על ידי שאדם מדבר בנחת, בני אדם מקבלים את דבריו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.